שלום חברים, היום אנחנו ב-26 ביוני 2019. רציתי להתקן בקשר לתיק פרשת הבלוגרים, מה שקורה עם לורי שם טוב. כמו שאנחנו יודעים, לורי נעצרה ב-27 לפברואר 2017, הייתה עצורה במשך שנתיים וחודשיים עד השלישי לחמישי 2019, שנתיים וחודשיים, על העבירות שבסיסם העלבת עובדי ציבור, שופטים, עובדות סוציאליות, העלבת עובדי ציבור באתרי ג'אנק במרשתת. לורי שם טוב הייתה עצורה שנתיים וחודשיים. לורי שם טוב היא עיתונאית, היא מפרסמת כתבות בבלוגים, וזה בעצם הסיפור כרגע. אנחנו יודעים שכרגע, רציתי להתקן מה שקורה כרגע בנקודת זמן הזאת. בנקודת הזמן הזאת, לורי כרגע היא נמצאת בבית, תחת הגבלות מסוימות שאינה מאפשרות לה לחזור לחיים השגרתיים שלה, כי אסורה להגלישה באינטרנט, היא נמצאת בהגבלות של יציאה מהבית, היא לא יכולה לצאת מהבית, ובעצם זה לא מאפשר לה לחזור לחיים השגרתיים שלה. המשפט אמור, טרם התחיל, הוא למעשה התחיל, אבל התחיל ממש בקושי. זה משפט מאוד מאוד מורכב, 120 סעיפי אישום, הפרקליטות פשוט אספה את כל עברה על כל הפרסומים שהיא ראתה הכפשות באינטרנט, והיא חסה אותם ללורי שם טוב, והיא אמרה, טוב, התיק הזה הוא תיק בעיקר ללורי שם טוב, ועוד שני נאשמים אחרים, אבל לורי שם טוב היא נאשמת מספר אחד. וזה תיק מאוד מורכב של 120 אישומים, כתב האישום עצמו זה בסביבות 240 עמודים, ובעצם המשפט אמור להימשך, הוא בקושי התחיל, אבל הוא אמור להימשך מספטמבר 2019. זאת אומרת, מיום המעצר, שזה פברואר 2017, אנחנו מדברים על שנתיים ושבעה חודשים, לורי שם טוב הייתה עצורה שנתיים וחודשיים, ובעצם המשפט טרם התחיל. ואנחנו יודעים שכמובן לורי שם טוב היא לא מיוצגת במשפט הזה, זה פשוט משהו שצריך להסביר את המשמעויות. קודם כל, לורי שם טוב היא נמצאת בפשיטת רגל, זה אומר שאם היא לא מיוצגת על ידי עורך דין, יהיה לה מאוד קשה להתמודד עם המשפט הזה, כי במשפט זה הוצאות כלכליות, אבל זה בעצם הרע במיעוטו. לורי שם טוב אין לה השכלה משפטית, היא לא מכירה את החוקים, היא לא מכירה את ההגנות, היא לא יודעת, היא לא מכירה את סדרי הדין. אמנם בהשוואה לאזרח רגיל, אולי יש לה קצת יותר ניסיון עם מערכת המשפט, ניסיון לא טוב, אבל מבחינה ניהול משפט מול פרקליטות, מול שופט, היא בעצם, היא לא מסוגלת. זה ברור מאליו שאם היא לא תהיה מיוצגת, כמובן שהיא תפסיד במשפט. זה חד וחלק. הדבר הנוסף הוא, כמובן, כמו שאמרתי, יש לה את הבעיה הכלכלית. בעיה נוספת זה שהיא צריכה לייצג את עצמה. זאת אומרת, יש פה בעיה אמוציונלית שבן אדם עומד לייצג את עצמו. אנחנו יודעים שעורכי דין מאוד מאוד מנוסים, אם יש להם נגדם איזשהו אישום או איזשהו תיק בפרקליטות, אז כמובן שהם סוחרים עורך דין אחר, כי בן אדם לא יכול לייצג את עצמו, זה דבר שהוא ידוע מאליו. אז פה אנחנו בעצם רואים פה איזשהו שילוב של שלושה דברים מאוד מאוד בעייתיים מבחינתה של לורי שם טוב לייצג את עצמה. אין לה השכלה משפטית, היא מייצגת את עצמה, שזה גם כן בעיה, והיא גם נמצאת בפשיטת רגל. ואני פשוט קשה להבין איך המצב הזה הגיע למצב כזה. בגדול, זה התחיל מאוגוסט 2018, שהסנגוריה בעצם הודיעה שהיא מפסיקה לייצג את לורי שם טוב בתיק המעצרים, אבל בפועל בעצם היא הפסיקה לייצג אותה לחלוטין, עד היום האחרון, שבעצם לורי שם טוב הסכימה להפסקת הייצוג של הסנגוריה. ומהשלב הזה השופט החליט, השופט סגי החליט, טוב, אז את לא תהיה מיוצגת. אז לורי שם טוב אמרה, טוב, תשמע, יש סעיף בחוק שמאפשר לי, כמובן מימון הוצאות הגנה, לא דרך הסנגוריה, זה סעיף 19 לחוק סדר דין פלילי. השופט אמר לה, לא, אני פירטתי את הסיבות לכך בפעם הקודמת. אז מה הסיבות בעצם שהשופט סגי דחה? כמובן שזה סיבות שהן הושגה לדעתה של לורי שם טוב, הגשנו על זה עירור, היא הגישה על זה עירור. הסיבה הראשונה זה פגיעה בעיקרון השוויון. זאת אומרת, מה שהשופט סגי טוען זה שבעצם אם לורי שם טוב תקבל הוצאות הגנה, זה פגיעה בעיקרון השוויון. כמובן שזה שגיאה, כי משום שכרגע
לא, כרגע יש פגיעה בעיקרון השוויון שלא רשמת ולא מיוצגת. שני הנאשמים האחרים, אנחנו מדברים על מוטי לייבל, הוא מיוצג על ידי עורך הדין מהסנגוריה הציבורית, ונאשם מספר 3, צבי זר, הוא בעצם עורך דין בהשכלתו. ככה שבעצם כרגע לורי היא נמצאת בעמדה הנחותה ביותר, שהיא גם אין לה השכלה משפטית, היא גם לא מיוצגת. אז בעצם פה יש, פה יש לנו כרגע בעיה של עיקרון השוויון. אז בעצם פה בעניין הזה, לטענתה של לורי, השופט סגיס שגה בעניין הזה. הדבר השני שהשופט סגיס טען, זה בעצם שזה יוצר איזשהו תקדים מסוכן, שבעצם כל אחד עכשיו יבקש הוצאות הגנה. אבל פה בעניין הזה שוב פעם אנחנו רואים שבעצם הפסקת הייצוג של לורי נבעה בעצם מאי רצונה של הסנגוריה לייצג את לורי. אנחנו רואים את זה מאוגוסט 2018, כמו שאמרתי, שבה הסנגוריה הודיעה שהיא מפסיקה לייצג את לורי בתיק המעצרים. ולמה הסנגוריה הפסיקה לייצג את לורי בתיק המעצרים? משום שלטענת הסנגוריה, לורי הייתה צריכה לקבל את תנאי חלופת המעצר שהציבה אז בשמנו השופטת ברון, שזה בעצם שני מפקחים בתוך דירה של 48 חדרים, 48 מטר מרובע, אזיק אלקטרוני, וכמובן שזה לא מתקבל על הדעת. הדירה היא כל כך קטנה שאפילו שולחן עומד דומם, זה בעיה להוסיף לתוך הדירה הזאת. כל שכן להכניס קל וחומר, כמובן להכניס שני מפקחים. אז כמובן שזה היה פתרון שהוא מאוד לא פרקטי, והסנגוריה מאוד קצפה שלורי לא קיבלה את החלופת מעצר הזאת, שכולם עבדו קשה מאוד להשיג את זה, ובעצם לורי לא הייתה מוכנה לקבל, כמובן שזה לא פרקטי להביא שני מפקחים לתוך דירה כזאת, ואז בעצם הסנגוריה הפסיקה לייצג את לורי עד עצם היום הזה. אומנם הם מינו סנגורים כאלו ואחרים, אבל הסנגורים האלה לא קיבלו גב. הם לא רק שלא קיבלו גב, אלא אף הסנגוריה היא בעצם צמצמה את מרחב הפעולה שלהם. יש בסנגוריה הפנימית משהו שנקרא צוות פנימי, והצוות הפנימי אומר לסנגור, את הבקשה הזאת, אל תגיש את הבקשה, אתה יכול לפעול אך ורק באסטרטגיה הזאת, וזה כמובן לא התאים לתיק הזה של ה-120 אישומים, ובסופו של דבר לורי נאלצה לוותר על הסנגוריה הציבורית. אז בעצם בנקודת הזמן הזאת, אנחנו יודעים, לורי אינה מיוצגת, יש לה תיק של 120 אישומים, זאת אומרת, כתב אישום של 120 אישומים, כתב אישום של 240 עמודים, אין לה השכלה משפטית, היא אמורה לייצג את עצמה, דבר שמבחינה אמוציונלית הוא בלתי אפשרי, וגם השופט סגיד דרך אגב אמר שלורי לא יכולה לייצג את עצמה, זה לא מתקבל על הדעת. בסופו של דבר הוא הגיע למצב שכן היא תייצג את עצמה, הוא דרכו כמובן, על פי החלטה שלו, אבל כמובן שזה משהו שהוא לא מתקבל על הדעת. זה כרגע נמצא בעירור לפני בית המשפט העליון. אנחנו ממתינים להחלטה, ואנחנו נעדכן אתכם בהמשך, נמשיך לעקוב. אז תודה רבה לכם.